ילדים רבים המטופלים במרכז הרפואי שניידר עוברים טיפולים מסוגים שונים. אחד הטיפולים הוא הכנסת סנטר מסוג פורט המתבצע במחלקה האונקולוגית. בעת גילוי מחלת הסרטן, הפורט מוכנס לאזור בית החזה ומשמש כעזר ללקיחת דגימות דם, מתן נוזלים ותרופות. כיצד מתבצעת ההדרכה כיום? ההדרכה לא מועברת באופן אחיד לכל הילדים. בהדרכה, האחות מתארת בעל פה את התהליך ומשתמשת לעתים בעזרים כמו דפי מידע ופורט הדגמה. אז מה הבעיה? מדובר בתהליך ניתוחי לכל דבר, שעלול להגביר את החרדה בקרב הילדים ומשפחותיהם. האתגר שלנו היה למצוא פתרון טכנולוגי לתוכנית ההכנה שמטרותיה להסביר לילדים מה הם הולכים לעבור, להפחית את החרדה בקרב הילדים ולהפוך את הלמידה לחווייתית. אז לקחנו את הכל בחשבון, ובעזרת המורות והאחיות בשניידר, חשבנו על פתרון שיענה על כל הצרכים. אתר אינטרנט רספונסיבי להכנת ילדים להכנסת סנטר מסוג פורט. האתר מאפשר גלישה מכל מכשיר, כולל סיפור אישי, משולב עם איורים וקריינות, ומשלב פעילויות אינטראקטיביות שהופכות את הלמידה לפעילה. תוצאות הערכה. הילדים נהנו מהפעילויות והזדהו עם הדמות הראשית באתר. הצוות החינוכי והרפואי בשניידר שיבחו ואמרו שהאתר מחדש הרבה בתחום של תוכניות ההכנה הרפואיות.